ואנחנו ממשיכים לעסוק בעניינים המדיניים והביטחוניים. השר זאב אלקין, השר לענייני ירושלים, הגנת הסביבה, חבר הקבינט איתנו. שלום לך, השר אלקין. שלום, ערב טוב. השר אלקין, נתחיל עם הביקור המפתיע של פוטין בסוריה. הוא מכריז על נסיגה של הכוחות הרוסים. צריך להיות מודאגים? זה אומר יותר חופש פעולה לאיראנים כאן אצלנו מעבר לגדר? אני לא חושב שהרוסים ראו את תפקידם לייצר את צעדים של האיראנים, לכן זו החלטה רוסית פנימית שהייתה צפויה מאוד. הרוסים דיברו על זה בתקופה האחרונה, על הכרזת ניצחון והשגה של חלק מהכוחות. כמובן, הם לא הולכים להוריד, לא שדות תעופה ולא נמל הימי הצבאי, וגם לא את האינטרסים הכלכליים של רוסיה. הרצון של האיראנים להפוך את סוריה לבסיס קדמי של פעילות צבאית כנגד מדינת ישראל, לא הרוסים יטפלו בזה, מדינת ישראל צריכה לטפל בזה. הגדרנו את זה כקו אדום, ואנחנו נעמוד על זה, כמו שעמדנו על קווים אדומים שלנו בעבר. כלומר, זה לא משנה מבחינת ישראל, כשצריך לתקוף, אנחנו נתקוף. אני אומר שכשמדינת ישראל קובעת קווים אדומים, היא כבר הוכיחה בשנתיים וחצי האחרונים שהיא יודעת לעמוד עליהם ומתייחסים אלינו ברצינות. טוב, השר אלקין, גם אתה גם השר לענייני ירושלים, ובשבוע שעבר ההצהרה ההיסטורית של טראמפ, אומר אתמול נשיא טורקיה ארדואן, לא נפקיר את ירושלים לחסדיה של מדינה רוצחת ילדים, ישראל. אולי הגיע הזמן להודות שכל הסכם הפיוס הזה הוא אחיזת עיניים, כל עוד האיש הזה הוא נשיא טורקיה? קודם כל, אני לא חושב שלמישהו הייתה אשליה שאנחנו נהיה עכשיו באחוות שלום עם הטורקים ונחזור לימי החברות האינטימית כמו שהייתה לנו עם ממשלות הקודמות של טורקיה. אין ספק שארדואן הוא מנהיג אסלאמיסטי, ככה הוא מבנה את עצמו וככה הוא מנסה לפעול, ולכן לי לא היו ציפיות יתר מארדואן. עדיין, כל עוד שאנחנו מצליחים לשמר איזושהי רמה סבירה של יחסים, זה עדיף מהדרם. זה לא אומר שאנחנו צריכים להתכופף בפני ארדואן, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להגיב בחריפות על התקפות שלו עלינו. היחס צריך להיות סימטרי, מי שמדבר נגדנו מקבל חזרה בזירה מילולית. וככה התנהגנו, ככה נמשיך להתנהג. ומלבד ארדואן, כשאתה שומע את התגובות מאירופה להכרזה הזאת של טראמפ, איך ישראל צריכה להתמודד עם התגובות האלה? עוד פעם, גם העמדה של מדינות אירופה היא לא מפתיעה, ודווקא היו פקיעים שם גם בעקבות הכרזה האמריקאית. אתם זוכרים את ההכרזה הצ'כית, שאומנם הייתה היחידה באירופה, אבל בכל זאת זה איזושהי התקדמות. גם מאירופה לא, לאף אחד לא היו ציפיות שהיא תשנה את יחס שלה לסוגיית ירושלים, למרות שכבר אמרתי בעבר שרואים עד כמה היחס הוא מוסר כפול. הרי מה הטענה של האירופים? הם אומרים ירושלים מוגדר באום בהחלטת החלוקה כשטח בינלאומי, ולכן עתידו צריך להיקבע במסע ומתן בין ישראל לפלסטינים. אני לא ראיתי אף אחד ממנהיגי אירופה ושרי החוץ של אירופה אומר לאבו מאזן בית לחם, שבאותה החלטה נקבע בדיוק באותו סטטוס כמו ירושלים, אותו מעמד, שבית לחם זה לא עיר של רשות פלסטינית, אלא זאת עיר בינלאומית שהסטטוס שלה ייקבע במסע ומתן סופי בין ישראל לפלסטינים. ולכן אתה רואה שאין פה גישה עקבית, יש פה מוסר כפול שאנחנו כבר לצערי התרגלנו אליו במערב אירופה, ואין לנו ציפיות גדולות. אני מאוד שמח שראש ממשלה עדיין לא נרתע לנסוע למפגש עם שרי חוץ בבריסל ולהגיד את האמת שלנו בפנים, גם מול התקשורת וגם מול אותם שרי חוץ, שירושלים לא תחולק והיא תשאר בירתה הנצחית של מדינת ישראל, נקודה. ומי שמתכחש לזה, הוא לא מקרב בזה את השלום, הוא מרחיק את השלום. השר אלקין, לסיום, אני מוכרח שאלה פוליטית אחת. כמי שאחראי, היה אחראי לאורך זמן לתחזוקת הקואליציה השבירה, זה יחזיק מעמד או שאנחנו הולכים ומתקרבים לבחירות? מבחינת ההיגיון, לא חושב שמישהו מהשותפים הקואליציונים רוצה לפרק את השותפות. לפחות זה מה שאני שומע מהם, ולכן מבחינת ההיגיון לא חושב שאנחנו בדרך להתפרקות. הקואליציה הזאת יכולה לעבוד שנתיים, אבל האם תמיד בפוליטיקה פועלים בהיגיון? לצערי לא, ולכן לתקוע לכם כף שהקואליציה תדע לצלוח את המשברים האלה, מאוד מקווה שכן, מקווה שכולם יגלו את השכל הישר. זה נכון גם על מפלגות, נכון גם על ח"כים בודדים. אני מאוד מאוד מקווה שנמצא פתרונות לכל המשברים האלה וקואליציה תתפקד כמו שהיא צריכה לתפקד. אוקיי, לא לחפש את ההיגיון בפוליטיקה. השר אלקין, תודה רבה לך. לילה טוב. תודה רבה וערב טוב.